ספר וגם במקומות העבודה. מאוד הפתיע אותי, ככה מקום עבודה ראשון שבאמת מקרינים את המשחקים ויש קבוצת וואטסאפ שאנחנו מדברים מונדיאל. על מי אתה אמרת? צרפת בפעם השנייה ומבפה כמלך השערים. במקום האחרון יש לנו את אדם שאימר בכלל על קטר במשחק הראשון. הוא לא האמין שנבחרת מארחת יכולה להפסיד, אבל בסדר, גם איתה עוד עליי. כשהחגיגה הגדולה בעולם משודרת גם במהלך שעות העבודה, מחלקת משאבי אנוש צריכה לחשוב טוב איך למנוע הברזות. כל החגיגה הזאת פה זה בשביל שיגיעו ויראו את המשחקים ביחד, ומעבר לעבודה, הבונדינג, שאנשים יהיו ביחד ויצרו חוויות, ואת העבודה הם יעשו, זה בסדר?